יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שורשו ואחרון מבלדה בנו למדת הבינה והחסם שבח לאבותינו הקדושים ותורם ואיך כל הזוכים בברכה השנתית של הפצת המעיין ותזכו לארכות ימים, שנים טובות, נעימות וסב השמחות, שמירה והגנה עליונה, ברכה מרובה, מציאות חיים חוד שחסד, סלק כל העיכוב מדרכם, וישפיע למשף אותו בברכה בפרנסה, בבריאות ושמחה, בשמירה והגנה, וכן יעצו ונאמר, אמן. השיעור היומי, תתו, 815, תראו כל יום קצת, בסוף זוכים להגיע למקום נפלא מאוד. אנחנו נמצאים בחוברת ממתת, עמוד 88. על כל פנים אומר בעל התניא שכל יהודי קיבל מאבות הקדושים ירושה נפלאה של אהבת השם. השם שזכינו להיוולד לאבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, שנקראו ישרים. כמו שכתוב בגמרא עבודה זרה כ"ה, הלא היא כתובה על ספר הישר. מהי ספר הישר? רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, זה ספר אברהם יצחק ויעקב שנקראו ישרים, שנאמר תמות נשימות ישרים. כלומר ספר בראשית נקרא ספר הישר, ושמוזכרים שם אבות הקדושים שנקראו ישרים. אנחנו רגילים לומר אבות הקדושים, למה לא אומרים אבות הישרים? שנדמה לנו שקדוש וצדיק זו דרגה יותר גבוהה מישר. אם היום אדם אמר לחברו שהוא איש ישר, פלא מה, ברור שאני איש ישר, אני פושע. היום שהמושגים השתבשו אצלנו. גם המושג צדיק קיבל פירוש חדש היום, כל מי שמחלק ברכות נקרא בפי עם צדיק ואדמור. אם אתה צריך לעמוד על טיבו של אותו צדיק, תבחן אותו קצת משנה ברורה, לא הרבה, רק כמה שאלות, כדי שלא יתבייש מסכן. ואם גם זה יהיה קשה לו, תבחן אותו קצת קראי פסוקים, פסוק מהפרשה, עכשיו אתה חמור את הפסוק הזה, אתה כבר תראה את הפסוקים האלו, אפילו הוא לא יודע כראוי. בכל זאת, אחד כזה יכול לקרוא בימינו צדיק וקדוש, רחמנא ליצלן. אבל האמת שישר זו מעלה גדולה, אפילו יותר מצדיק. תראו מה שכתב רן החידה בספר חסדי אבות, במסכת אבות פרק ו' משנה א', בדיבור מכשרתו להיות צדיק. הדיבור רבי מאיר, כל נעסק בתורה לשמוע זוכים דברים הרבה, מלבשתו ענווה, אווירה, מכשרתו להיות צדיק וחסיד, ישר ונאמן. שמשמע שמעלת ישר היא אחרי מעלת הצדיק וחסיד. אז ביר שם שמידת הצדקות והחסידות כל כך תאורה בו, עד שנראה לו שזה מוכרח להיות, שהיושר מחייבו. וזה לשונו. מאחר שתזכה לענווה, אווירה, שרים תבלין, סימנים יפים להדחות לגרש מלמידות הוראות, ינוע וזרעי וכל שיבוד היו, אז ייתכן שיהיה צדיק, ואחר כך, מעל צדיק זה חסיד, ואחר כך ישר, כלומר ישר זה מעל צדיק ומעל חסיד. ברשה שיש בנער שלום כף ג' ביור מלביש הרומים, שמביא שצדיק זה בזמן שאדם מתוך המלחמה, יהיה אדם קיבל עליו לקום השלוש בבוקר כל יום. ללמוד תורה לפני התפילה וכמה מדרגות. אז יום אחד הצליח, עוד יום כן, פתאום יום אחד הוא לא הצליח. בתוך המלחמה, אני נקרא צדיק, כל פעם שניצח. ואחרי 3-4 שנים של מלחמה, הוא הופך להיות חלק מהיממה של הדבר כזה, ישן, לא ישן, הגיע 3 גם. הוא רגיל חצות, הוא הגיע חצות, ישן, לא ישן, וילנזז מהמוח, ערני. קנה קניין בנפשו. אז נקרא חסיד, אבל ישר זה מעל שניהם. כלומר חסיד הוא מעל צדיק, וישר זה מעל צדיק ומעל חסיד. כלומר, יפה מאוד. אז ייתכן שיהיה צדיק, אחר כך חסיד, אחר כך ישר. כמו שפרשו, המפרשים כל כך הטביע בעצמו החסידות, עד אשר הוגל כל כך שיורד לפי מידותיו. ותוצאותיו שנראה בעיניו שהחסידות הוא יושר. כלומר ההיגיון שלו מאוד מאוד נקי וטהור. רק מי שהגיע מדרגה של אבות ניתן לקרוא לו ישר. זה כמו אותו משקל שהיום תגיד למישהו זקן, הוא נפגע. זה בעולם הגדול. מה אני זקן? מה אני סינילי? כאילו מי שם מחבר את המילה זקן עם סינילי. בעולם התורה, זה בני תורה אמיתיים שתגיד לו זקן, זה השבח הכי גדול שיש. זה זקן הדור. זקן ראשי הישיבות, זקן המקובלים. הזקן זה
חשיבות גדולה. תראו, קידושין שם בתוספות, מפני סביבה תקום ודרת פני זקן. זה כאן הנון, נון שער הבינה, כאן החוכמה. מסתכלים על זה בכובד ראש, בעולם מסתכלים הפוך. אז המשמעות היא מאוד מאוד שונה. העולם הגדול לא מזניח את זה. באמת באמת, זו מדרגה גבוהה מאוד. רק מי שהגיעה המדרגה של האבות הקדושים שחיכו לישרה, לשם ידבח נאמר, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. לא כתוב עליו בסוג שהוא חכם או גאון או פוסק לישר. לא כתוב צדיק וחכם וגאון ונבון. צדיק וישר. צדיק, ישר דילג שתי קומות מעל ישר. מובא בגמרא כתובות י"ז, שכאשר ישימו חכם את רבי זרע, שרו לפניו לא כחל ולא סרק ולא פרקו סביבתכן. אמר עכשיו בסנהדרין י"ד מבאר, פי מה שבו בגמרא סוטה כ"ב, שינאי המלך אמרה לאשתו, אל תתיירי מן הפרושין, ולא מי שאינן פרושין אלא מן הצבועין, שדומין לפרושין שמעשה כמעשה זמרי, בר מינן, וכשהיא שכר כפנחס. אז רש"י שם אומר, דהיינו שאין מראיתם כתולדותם, הצבועין בחוץ ואין תוכן כברן. כלפי חוץ מציגים מעצמם צדיקים, בפנים רכים ופוחזים. רכים ופוחזים. כמו הרבה מגידי שקר. לכן לא כדאי ללכת לכל אחד, גם לא לתעול הצעה ולא ברכה ולא כלום. אם רב שאתה הולך אליו, יש לו פחות לפחות 20 שנה בישיבה, שקידה, תורה, לילות, ימים, ימים, לילות, ולפני כל נגיע בפנימיות, שעס ופוסקים טוב, וחצה הרבה הרבה שנים של לימוד נגלה, ואחר כך גם נסתר, אחר כך קבלה, ואחר כך חסידות, בסדר נכון, מקומה לקומה, שווה ללכת עליו. רבים שלו פחות מ-20 שנה של ימים, של לילות, של עמל, של הגיע, אבל היה דלק. צריך להיות ממש, ממש ממש נקי. כלומר, הדיין הזה הוא אמיתי ללא חיצוניות ולא צבעים. כל כולו מלא בחן, כי חן דבר שידעק מהשם. זה מה שאמרו על הרבי זרע. הגמרא בסוכה ממתת, ממתת עמוד ב' אומרת, כל אדם שיש עליו חן, בידוע שהוא ירא שמיים. זה כמו יוסף הצדיק. את האלוהים אני אראה. יוסף שהיה ירא שמיים בכל כוחו, ראית שעליו חן. חן זה מתנת שמיים, חן לא קונים על ידי איפור ואולי ידי סומק או לא מייקאפ, חן זה מתנת שמיים, מה שקיבלנו מאבותינו ורבותינו חן תלוי בתחת המחשבה. כמה שאדם יהיה ליבו במחשבתו נקייה עם מה שמטבח נקי וטהור, יש לו יותר מציאות חן וחודש חסד. זה שתי מתנות שמקבלים שמקביל מאוד את תארת המחשבה הקדושה וצניות. מציאות חן זה משהו אחד, חודש חסד זה משהו שני. למשל בגמרא מגילה, אומרת הגמרא אסתר היא רק קורקת איתה. מכילה מהכבוד מכוערת. הייתה בת 75. הביאו לך שבורש בתולות מכל העולם. בכל כך, בלי מספר. אי אפשר את המספר. לכאורה אז מה, יש לו בנות נקיות וכל וכל מה צריך, אז כן עמד 75. היה כמו משוגע אחרה. כמו משוגע אחרה. כולם היו בעיניו זבל. וכל בת שהביאו לפניו, זה לא סתם, זה היה רשע גדול. אחרי 12 חודש של השקעה, של טיפוח, על חשבון המלכות. כל מה שיכול להיות בעולם של טיפוח, עשו לה מיליארדי בנות האלו, בסוף בחר בזקנה הזאת. למה? מציאות חן חודשי חסד. מישהו קדוש, בסוף יש לו שליטה על כל העולם. זה הסותר את המחשבה. קודם שיש אליו חן, בידו שירא שמיים. מי שירא שמיים, אף פעם לא עולה מחשבה ששטות מליבו. גם עולה משהו בשבר השנייה, מעלים אותה. הוא לא מוותר לכלום. אין אף מילת מרקחת שאוכלים שם חן, אין שום אפשרות בעולם לקנות חן, אפשר לקנות דברים שביאים שקר החן, גם החן של שקר, קצת שמנים, קצת בסמים, חן אמיתי, חן אלוקי, זה רק השם יכול לתת, ונותן זאת למי שיש לו יראת שמיים,
זה מה שאמרתי עכשיו, על מה זוכים לזה. בפסוק כתוב, חן, יש את חן תתמוך כבוד, זה משלי עוד א', הכוונה שכאשר יש לי אישה ירד שמיים פנימית, ואני מוסיף עכשיו, ויש לה מקפידה מאוד על טהרת המחשבה, יש לחן גדול בעיני בעלה. לכן תמיד להיות רגילים, הקדושה. הקדושה לא להתפשר. זה המלחמה של הדור שלנו, וזה לא להתפשר. וזה לא להתפשר. יש עליה חן מיוחד שבת ישראל שמסיע לשמור על הקרבות שלה, לפחות מה היא תתקרב אליה, אפילו לדבר איתה על זה. לעומת האישה שאין לה יראת שמיים, חן אלוקי שר מעלה. ואז צריכים הרבה סומק והרבה מייקאפ. זה לא עוזר. אפילו יצר דחייה אפילו. שאישה מקבידה על הצניות וטהרת המחשבה מאוד, היא לא צריכה שום דבר. יש עליה אור אלוקי נסוך עליה. והחן שלה בפרט בעיני בעלה, זה בלי סוף. בלי סוף, בלי סוף. שאין את זה, נצרת כל התחליפים, ואפילו הכי, הלב מרוקן. לב מרוקן. אם היו יודעים אנשים כמה קדושה משרה בנפש האדם, הם מוסרים נפשם עליה ממש. זה גורם לאנשים להתחיל לסק כל מיני קלות דעת, אנשים קלות דעת, כאלה כבר מבט ראשון משדות מבטים קשים מאוד. כל אחד יכול ליפול בידם, זה שאמר, זה בגלל שכאשר אינכן, אינכן אלוקי יש רשעות. שומעים ברוביה כל מיני שכנים יחד, שותים בירה, פתאום אלכוהולים. פתאום הילדים גדלים רואים את ההורים שם כל ערב יושבים חבורות, שותים משקות חריפים, מדברים דברי נבלה. נו, מה יעשה הבן הולך את זה? אבל כל אדם צריך לחוס על המשפחה שלו. תור אדם שנוגע במשקות חריפים, אל תתחבר אליו. זה אדם חולה. אדם מעשן, אל תתחבר אליו. זה אדם חולה. פחד, ראיתם? דיבור שלו. אדם שיש לו גישה חופשית לשכנות שלו, או לנשים באופן כללי, ורח ממנו, הוא חולה אנוש, תחבר אך ורק לאנשים בעלי צורה, אנשים בעלי קדושה. אגב, מי שמקפיד על חברה נכונה, אף פעם לא ירד מנכסיו. אף פעם. לא משנה מי, תמיד דיסטנס. יש אחת בעולם שהיא שותפה להכל, זה אשתו של אדם. וגם זה במקום הנכון, בזמן הנכון, בדיוק במידה. גרם לו יותר, גרם לו פחות. במשנה נגעים, פרק י' פרק י' ב' משנה ו' אמרת שם, משנה היא לא עכשיו אלה שכונו. אתה מתחבר אנשים שעסוקים בדברים שפלים, גם לך הרבה צורת בסוף. עם מי תחלוק את הזמן שלך? ככה. העולם אמור, אמור לי וחברך, אמור לך מי אתה. יש גמרא חולין ככה. רק בשפה קצת אחרת בגמרא. עם מי אדם חולק את הזמן. לכן אדם, תראו שכתב הרמב״ם מלכודות, דרך האדם להיות משך מידותיו ודעותיו אחר סביבתו. לכן מה שלא יהיה אדם משתדל, שהסביבה שלו יהיה תמיד החכמים. או שיוון בין ברכי, תמיד החכמים. הסביבה לא אנשים ריקים. גם שעוסקים בקירוב זה חשוב מאוד, אבל חלק מהיום צריך להיות בין שמנת ועידית, לא מזיבורית. אפשר גם כמה שעות לרדת לזיבורית, לאט לאט להשביח אותה, להפוך אותה לבינונית. אבל לא לחיות בין הזיבורית. בין תורה צריך לדעת מקום של בין תורה, מקום של עלייה, של בני עלייה. ולהיות שם, ואז יכול גם לצאת למה זה דומה כמו מנוף. הוא נמצא במקום גבוה, לפעמים גם של להחזרה למטה, להרים כמה משטחים ולחזרה, אבל הוא לא הולך לגור למטה. אותו דבר, גם רב שיוצא לעם, יוצא כמה שעות לעם, הוא גם צריך לחזור, אז לחזור למקום שלו, לטהרה שלו, לקדושה שלו. לא מובן מאליו. באשרי מי שיודע לחלוק את הזמן עם אנשים נקיים. זה נפקא מינה פשוט לקדושה, לטהרה ולצניעות של הילדים של דור ההמשך. זו הסיבה שהרבה שלא הקפידו לזה, אז אחר כך הילדים שלהם בעוונות חזרו אחורנית הרבה ממה שהיו ההורים. ההורים באו במקום של תשובה, עשו תשובה שלמה ולכאורה הייתה לו מאוד, פתאום בדור השני, והילדים הולכו אחורה, אחורה, אחורה. יותר קשה מאיפה שהאבא התחיל. אם הבא עשה תשובה, אז איך הם חזרו אחורה, להיות חילונים כל כך. אבל הרבה שנים בתשובה, לא?
בגלל שלא ידעת לגבולות. וזה נקודות שמעמידים את העולם. משיך הרב אומר, אם אתה מתחבר לאנשים שעסקים דברים שפלים, גם לא הרבה צורות. אם אדם אוהב גשמיות והוללות, יש מסיכוי בעולם שהשם משגיח עליו. כתוב רחוק מהשם ישוע, השם מתרחק מהאנשים מסואבים. כתוב בגמרא ברכות י"ז, רבי מאיר בעל הנס הרגיל אמר, נגד עיניך תהיה תשמוך פיך, כל חטא תאר וקדש עצמך וכל אשמה ואהון, ואני אהיה עמך בכל מקום. השם לא דורש ממך לעשות למענו שום דבר מיוחד. הוא כן מבקש ממך שתהיה טהור, אל תיגע בזימה, יש לך אישה, תשמח בה, תסתפק בה, תברך אותה, תהיה קרוב אליה, תקרב אותה, תשקיע בה, אבל תהיה תמיד כלי קודש לשרת בקודש. סיכום, האורגנוז מציאותכן ניתנת לאדם מלמעלה, רק כאשר יש לאדם יראת שמיים. ואת אדם צריך להיזהר שלא לשתות משקולות חריפים או אלכוהולים, אם אתם שואלים אותי, שומעים אותי, גם לא בשבת. אין דבר מכוער יותר מזה, משבש את האדם, משבש את המוח, משבש את הנפש. לפני 20 שנה, קצת יותר, אולי 22 שנה, פנו לאבא שלי, על אבא שלו מזה בית כנסת, שמרוקאים סגנים, שהם רוצים שאני אקרא להם בתור. אני הייתי שמח, זה קורה בהם, לא הייתי אוהב ללכת למקומות אחרים, כי הייתי מפסיד שיעור, והיה שיעור עמוק. אז אמר להם שאני אקרא להם. אז טוב, בטלתי כל הרצונות שלי, הייתי הולך אליהם. אבל אלי הסכים, הוא היה חוזר לי על כל השיעור. הייתי באמת קורא להם במסירות גדולה, המון זמן. הייתי קורא בנץ, אחר כך קורא להם. 9:30. והייתי רואה מנהג מכוער. לא ראיתי אותו אצל אבא שלי ואצל סבא ואצל אבותיי בחיים. תוך כדי ספר אותו אוכלים ביצים וערק ומזללה כזאת, כזה מגיע לי. נפש נגעלה ברמות שאפשר לתאר. ראיתי עניין רבים מלדבר לו. מי קרא לו ניסיתי, כי ידעתי שנפש בהמית שלהם קשה. אבל שבת אחת הרע הדבר, היו שטויים, היה שם איזה אחד כבר נוחם עדן, יחצו מזכות זה יצא מגיענו, שעכשיו ילמד אלו מזכות. אז שבת אחת הייתי קורא והם מתקנים אותי, אם טעיתי מצווה שיתקנו אותי, אבל אם אני לא טועה למה יתקנו, מפריע. אני בפסוק אף, מהירים בפסוק יוד, היה לפני 10 פסוקים. אני בפסוק יוד, פסוק למד, אני עוד לא געתי שם. עצרתי תקרא את התורה, ראיתי שם ככה, שהוא ישמע הגולים. אמרתי להם, מהיום אני לא מרשה לאף אחד עתק. היה שם יהודי קדוש, אולי בן 100, והיה צלול כמו אדם בן 20. הוא יודע כל התורה לשלום, כמו סבא שלי. יש כאן רבי מרדכי, הוא היחיד שאני מרשה לו, אתה כדאי מה יגיד, אמן קדוש כל השאר. ולמה אתה מתכוון? אני מתכוון שמה שתגידו עכשיו אני לא מקשיב לאף אחד. טוב, בסדר. המשכתי עוד קטע, והצפצפה הזה, מי שרגיל, לצפצף המשיך. פרטי המשכתי על הדיסק, על הישר. טובת עניין לי מהקריאה הזאת, שום עניין אין לי, לדור כזה קוטן שם אותה, הסובלות האלו. פתאום קם אחד שם הרים כיסא, כמו של הסוכנות. אתם מכירים, רק הברזל לבד היה המשקל של זה. זרק עלי את הכיסא. מלמטה, מזל שאתם הייתה גובה, זה 1.40 מטר. וזה נתקע בדופן שמגן עליי. ואותו יום כמו עשיתי נדר, בלי נדר. לא עשיתי אבל כמו נדר, שלעולם אני וכל זרי לא ניגע במשקעות. כמה שבועות אחרים, זה הלך, זה הלך. באמת, באמת יש מקפדה עליה לקלוע. אבל זה גרם, הרגשתי איזה אלבון יש לשכינה, דבר הזה.
זה משהו פחד פחדים. זה שריטה כל ראש. צערי הרב, מלווים בתים. אותו אדם שנפל לטיפה המראה הזאת, במילים פשוטות, הלך על הבית. אני מאמין בתשובה בכל אחד. אני מאמין בכל תיקון. תבואו לפני את האדם הכי רשע בעולם. שעשה את העבירות הכי חמורות, אני יודע לאכול אותו ולפרק אותו לאט לאט. לפרק את העבודה להרבה שנים, ולהפוך אותו להיות איש אלוקים קדוש. ואני אעשה את זה כמו לחם קל, בלי להרגיש אותו בכלל. תביא את האדם כולו חילה. בלי נדע, לא יודע אם יש דבר כזה. הכי, הכי, הכי מסואב בעולם, אני יודע לפרק אותו פלחים, פלחים, לאט לאט, להפוך אותו להיות איש אלוקים קדוש. שנה, שנתיים, אתה לא תכיר אותו, חצי שנה. לא תכיר אותו בכלל. יש שתיים שאני לא מאמין בתשובה שלהם. לא מאמין בתיקון שלהם. לא מאמין בהם בכלום. זה מי שנוגע בסמים, ומי שנוגע באלכוהול. בעיניי, אם נשתם מתלונת על שלום בית, חבל לבזבז את הזמן. תיק, להתגרש, לחתוך, לגמור. אין תקנה, זה חסר תקנה. אלו שנפלו לאלכוהול, אלו שנפלו לסמים, הם חסר תקנה. כל 200 אלף אחרים, יגידו לכם, יש תקנה, אני חולק על כל העולם. אין תקנה. אלא אם כן, ברמה של התאבדות. הם מתים ולא נוגעים בזה. אבל אם זה לא ברמה קיצונית, חסר תקנה לגמרי. ואני לא מעלה על הדעת לנסות לתאר את גודל הנזק שנעשה אצל הילדים שלהם. עוד בעיה, כל זה אני ראיתי בשימוש אמיתי עם אבא שלי. והיא אמרה לי דברים שמי שלא ראה אותם להבין אותם. ואחר כך שאני חוויתי את זה שעבר בפס שלי בקהל, אז כל מה שראיתי אצלו פתאום ראיתי את זה ועוד 200% של עומק. הבעיה בסמים, באותה בעיה בדיוק באלכוהול, שזה מזפת את המוח. מזפת אבל. אתם יודעים מה זה זפת? כמו שלו של הזיפות גגות, ככה זה מזפת את המוח. זה אסור לגוע בזה. טיפה מרה ממש. אין מר יותר ממנה. מקצר את חיי האדם. סותמת את המוח, סותמת את הנפש, סותמת את הרגש האלוקי. סותמת כל דבר בעולם. גם אדם ראוי לרוח הקודש. אחרי אלכוהול נסתמים לו כל השערים. נגזר עליו העשירות, אחרי אלכוהול יורד מנכסיו. תדעו את זה. כל מי שנפל באלכוהול, שלב הבא, יורד מנכסיו. עוד לא ראיתי אלכוהוליסט אחד שנשאר למעלה. ואם הוא נשאר למעלה, יכול להיות פי 200 יותר גבוה. כל נגיע באלכוהול, תוריד אותו רגע במוח, 50% מהפרנסה נחתכה. זה רק עניין של זמן, זה פצצה של זמן, זה כמו צ'ק, לכל צ'ק יש תאריך, נכון? גם עוד שנתיים זה תאריך, אבל שיבוא היום של התאריך, זה יבום טרח בחשבון, ככה אותו דבר. כל נגיע באלכוהול, קחו בחשבון, יריעה ישר בכיס. תזכרו מה אמרתי לכם. שתי דברים, גם אדם ימות, לא יגע בהם. לא נוגעים בסמים, לא נוגעים באלכוהול. זה שתי פסים יותר מאדומים. לא משתלם פשוט. הנזק שלהם הוא כל כך גדול, אי אפשר יותר. זאת ועוד, אחרי נגיע באלכוהול, כל העריות כמישור, זה לשון הגמרא. פתאום הכל מותר. אני לא רשאי להראות לציבור איזה מכתבים, אני קיבלתי באופן אישי כרב, בקשים עזר ותיקון, שאני אעזור להם את זה, כן. דברים שלהם לא יעלה לדעת, מה שלא נעשה בסדום, נעשה עם אנשים, אחרי נגיע באלכוהול. אתה אומר, לא, זה לא יקרה, בסוף כל יום שמור שלהם לא יקרה, בסוף קורא להם, סופר קורא להם. אחד נפל כבר כל כך עמוק, הוא נפל ונפל ונפל ונפל, עד שכבר רואים שהוא כבר עכשיו גוי, אז הוא פנה אליי השבוע. לא יהיו כבר גויים, אולי אין לו תיקון, וכך, גם ככה אין לו תיקון, גם ככה, צריך זה 6 שעות לשבת, רק להכניס בדיסק הסרות שלו, שיש לו כן סיכוי. אני אתן לו להיות נוצרי. זה משהו הזוי. כל מה שלא יעלה לדעת, קורה אחרי אלכוהול. אין דבר מכוער יותר מזה. אין דבר שמזיק, מתנף. גם יותר מזה, זה גם סותם כל קשר, ירגש בינו לבינה. הנפש נסתמת לגמרי. גם אישה שנוגעת שם, זה מסוכן ברמות. כלומר, אומרת, כל שלישית, אפילו חמור בשוק טבעתו. אחר כך שואלים, נו, מה? מה זה מה? היא דחזים גמור, כאילו. לכן, אני בכל דבר מאמין. השם עזר לי, זוגות שכבר היו בבית הדין עם גט,
רגע לפני מסירה, עצרתי את הגט, והשם עזר לי להפוך אותם לאוהבי אמת, יותר מיום הכלולות שלהם. הצלחתי להפוך את הדברים הכי לא טבעים, בצורה הכי טבעית. אבל אם אני רואה סמים או אלכוהול, האמת, אני מראש, מבחינתי זה פרמטר, לא? גם הוא אדם טוב, אדם צדיק, שטיות, אני יכול לקרוא את ה-50 צעדים הבאים בלי שירצה, הוא יגיד לי לא, אני אגיד כאן מי יהיה צודק. לא כי אני בעל השגה, לא כלום, אני סתם טמבל קטן, לא יודע כלום, אבל ניסיון מדבר. הניסיון מדבר וניסיון צועק, אלו דברים לא נוגעים בהם. אני עשרות פעמים קיבלתי בקבוקי וויסקי, אתם יודעים מה אני עושה? שפוך אותם בקיור. אני שפוך אותם בקיור. באמונה, לפני פסח, כמו זמן אני לא בא לבית שלי, תראו מה שיש לי, אני שפוך אותם בקיור. יין אני יכול לשמור אותו. למה? קידוש השבת. יש בו מצווה. קידוש והבדלה שתם דאורייתא. גם זה לא בהגזמה, בטעם הטוב. גם יין מסגז, אני רוקד מרבוקים, לא, כוס של קידוש, כן. גם באמצע סעודה אני לא שותה יין. אלא אם כן איזה שמחה, איזה חתונה של הבן, איזה משהו, לחיים, איזה משהו, סיום שס, אז אם זה גור כולם כוס יין, אני אשתה איתם כוס יין. אבל בסעודה של מצווה ממש, עם סיבה מיוחדת, אם לא גם זה לא יגרבו בלי ידו. אבל באלכוהולים לא משתלם. כמו להבדיל, יגידו לך, עכשיו אתה, זקור לי איזה כוס קפה. נורמלי. טוב, תשלם. כמה תשלם? שקל, 2, 5, 10, שילמת. אני אגב כוס קפה 2,000 שקל. זה נורמלי? זה נורמלי? לא, אתה רוצה, זה המחיר. זה לא נורמלי. המחיר שאדם משלם על זה, הוא לא יעלה על הדעת. הוא לא נתפס בכלל, זה מסוכן. לא כדאי לאדם. מה גם שאני לא יודע לספור מספר פעמים, זה עשרות מאות או אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, אני לא יודע. כלומר, זה דברים שאין לי אפילו אחוז מספר בהם, מרוב שזה הרבה וקשה, שאחרי נפילה בזה, כל מערכת היחסים בבית מתפרקת לגמרי. וזה מגיע למקומות לא טובים. גם, כאילו זה שלב גורר שלב. מהר מאוד אחרי הנפילה הזאת, אל תשאלו אותי למה, זה המציאות. נפלים לסרטן או למחלות כרוניות קשות, שנתיים, שלוש, ארבע, בדרך כלל, בית התפרק, מלחמות, יריבים, הפנמת, כעסים ותחים, זה פשוט מאוד, ההשתלשלות, פתאום 40-50 מת, על מה מת? מסכן מחלה אכלה אותו, למה מחלה אכלה אותו? עכשיו השבוע התעסקתי עם משהו קודם, אז התעסקתי, זה דברים שאמרנו דוברים, דרך המוסך עובר הרבה דברים. אתה רואה בן אדם, אתה יודע, זה דברים שקשה לומר אותם, מעדיף לא לומר אותם. יש אלפים שבאים, רב פלני חולה, אתה מסתכל על זה כמו, עשרות פעמים השם עזר לי, באו אליי אנשים עם גידול ממאיר בגזע המוח, אמרתי להם כמו שפעת, עברו את זה כמו שפעת, יצא מזה כמו כלום. בכלום מצינון, אמרתי למישהו, שייכין צבא, מולימן צבא, שייכין צבא. התורת הצעד הבא, זה לא נביא, זה מציאות, זה השם עשה את זה כך. מישהו בני ברק פעם, בא באיזה שאלה. אמרתי את התשובה. תשובה פשוטה, קצרה. היי להי, שאל את החתן שלו. מה אמרתי ככה? וכאלה זה עניין שגיליתי דעתי בו. עכשיו אמרתי שמי שנגוע ב-1, 2 ו-3, מורים ככה אני צריך להכין, הוא צריך להכין. באמת כמה ימים אחרי, אף אחד לא חשב בכלל. אתם לא יודעים איזה שאול זה, המקום הזה. זה שאול תחתית. יותר קרוב מהבור שמביא האלכוהול והבור שמביא סמים. והנזק של האלכוהול גדול בערך פי 200 מהנזק של סמים. כל זה בחשבון. לא אכפת לי איזה סוג של סם כזה או כזה או כזה, כולם בגדר סם המוות. זה טיפה מרה, גם אדם לא יודע מה ישרפו אותו באש חי, לא נוגע בהם. לא משתלם, הנזק שלהם הוא בלתי הפיך. ומעל הכל, כשנהייתי ילד,
היה כאן אדם מאוד מאוד עשיר בנדיבות, אבל עשיר ברמה מבלבלת, ברמה הזויה, כאילו אי אפשר להבין מה זה עושר, מי שלא ראה אותו לא יודע מה זה עושר. היה שם ארגזים מכילה משטחים, משטחים של כסף. לפני 40 שנה, לא קראו מה זה חוק המזומן, לא מזומן. היה לו שתי מלגזות, אחד שמרים הכסף, אחד שמרים במפעל, ברמה שאי אפשר לתאר בכלל. וזה פעם ראשונה שאבא הראה לי, זה הייתי ילד, אולי בן 6. אבא אמר לי, תמיד תיזהר מזה, 7, 9, 10, 11. אני זוכר בתקופת הבר מצווה שלי, כבר הייתי גדול, מבין. שאלתי את אבא כל מיני שאלות, אמרתי, אבא, מה הם עושים? אמרתי, זה מסוכן. זה ככה וככה, באמונה. יותר מ-20 שנה, אני לא יודע אם יש לאדם הזה פורסת לחם בבוקר. פורסת לחם בבוקר, אני לא יודע אם יש לו. גם זה, 50% מגניבה, 50% מביטוח לאומי. כאב לב גדול. כאב לב גדול. אדם שיכל לזון ולפרנס בקל. 1,000-1,500 משפחות בקל, בלי להרגיש, בקל, מהצד ככה, מהצד, מהצד, איפה הוא היה שם יד מדברך, התהפך עליו הגלגל, איפה הוא ישים יד, יהיה כללה, ויגע בזהב, יכול, ויגע ביין יחמיץ, וכל זה התחיל בגלל האלכוהול, אני אמר לכם את זה, אני גם ראיתי, גם אבא הראה לי, הצביע לי נקודות, וזה הלך כמו שעון, זה היה בינגו, תאריכים, כל תאריך שהוא נקט, זה היה טק, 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 בדיוק על התאריך זה היה. זה מעל 20, יותר לפעמים, זה 20, 25, 27 שנים כבר. הוא לא בקרקע, הוא מתחת הקרקע. עוד חי, אבל מת מהלך מסכן. מי זוכר את זה שהיה לו ממש? הנהג ביושר, בטוב. לא טועה בדברים האלו, נשאר צלול, נשאר מיושב, נשאר נורמלי, יש לאדם אישה אחת, אישה יש לה בעל אחד, זה בית מתוקן, פעם עושים רק בשמחה, היום זה יהיה חלק מה... תרבות מלוכלכת, זה לא מתאים, הנזק הוא עצום, אחר כך אדם שורף כל חלק טוב, וגם מגיעים למצב שילדים לא יכולים לסבול את ההורים שלהם, אומרים טעויות, אומרים חטאים, קשה מאוד, יש דברים שקשה לתקן אותם, יש דברים שאפשר לתקן, יש דברים שאי אפשר לתקן. לא משתלם נוגע, לא שבת, לא חג, לא פסח, לא סוכות, לא נוגעים. יש מקומות, לא נוגעים. תראו חב"ד, אנשים קדושים וטהורים, הרבה חב"דיקים, אחרי שנפטר הרבי נפלו לטיפה המרה הזאת, אמרו לחיים לחיים, מחילה, נעקר להם לא תורה ולא חסידות. נשאר להם הלחיים, נשאר להם הבקבוק, ועוד בקבוק, ועוד בקבוק. טועים בליבם וטועים ברבם. אסור להגיע למקומות, לא מגיעים למקומות האלו. חסיד אמיתי זה אדם שכל כולו תורה וקדושה, גם שיש לחיים, יודע בדיוק כמה ולמה ומתי ואיזה כובד ראש. מאוד מסוכן לדברים האלו, מפסידים קריאת שמע, מפסידים הכל. עכשיו כל החיים שלהם מתפרקים. מי שחכם לא מתקרב למקום הזה. אני זוכר כמה אבא היה לו, לא יודע בלי סוף הצעות של דברים. מתרחק מהם כי... כמתחה וקשת, יום אחד ישבנו ללמוד, היינו בסף במישהו, הרב חבל אתמול היית, הפסדת, אני הפסדתי, מה הפסדתי? ישבו שלוש, אחד שנקרא בעולם רב, ועוד איזה שתי עשירים, אחד מהם בא לרב, שחטו כבש, 18:00, שחטו אותו, יש להם מישהו יודע לשחוט, פעם שחטים אנשים, פעם שחטים כבשים, שחטו פעם רק כבש, טוב, מהשחיטה יש על המנגל. ישבו, פרקו אותו עם 3 בקבוקי שיבס, עם קרח, עד הבוקר. מה היה? אתם יודעים, אני רחמתי עליהם. אתם יודעים מה? אם הייתי יודע, הועיל להם, כן. אבל אם נשארו בכזה מקום תקוע, שזה נהיה תרבות, לא מרגישים, אבל כל המזל נסתם ונסגר. האנשים הכי פשוטים עברו אותם 2,000 צעדים. לכן אלו דברים שמה שלא נוגעים בהם, לא נוגעים בהם. אפילו מהם האחרונים זה פסול. בעיניי לפחד. לא שווה להתאמץ עליהם בכלל. חבל, חבל על הדברים האלו. יש ירא שמיים, לא נוגע שם. תראו,
אלו דברים שלא כדאי לעבור עליהם. מסקנה, אדם צריך להיזהר, לא לשתות משקאות חריפים. יתרחק מאנשים ששותים משקאות כאלו, וכן יתרחק מאנשים שחושבים על תאוות וכו'. זה לא המקום של יהודי קדוש, יש לו מקום, מכיוון שדבר זה גורם לאדם ליפול ברוחניות, מקומות מאוד שפלים, מביא גם על האדם צרות רבות. המציאות היא מוכיחה, שכל אלו ששמה, בסוף מגיעים לעניות קשה. עניות ברמה של עניות. הם יכולים להיות עם מחזורים של 400, 600, 700, 800 מיליון, מיליארד, מחזור של מיליארד שקל בשנה, ויום אחד להגיע מכילה לאסף לכם מהפכים. תגידו לי אפשר, אל תשאלו, לא כדאי לכם לנסות את זה. המציאות הוכיחה את זה כבר עם אלפים, ואם זה קרה עם אלפים בדורות הקודמים, וגם בדור הזה, זה גם ממשיך לקרות. זה חלק מהטבע שהשם עשה. כמו שתגיד לי, המים רטובים, למה מצאת המים יבשים? הטבע של המים שהם רטובים. השמש חמה, למה אתה מכיר שמש קרה? הטבע שהשמש היא חמה. השמש מהירה, הטבע של השמש היא מהירה. השמש מפיקה אור. ככה זה. אלכוהול סותם את המזל, אלכוהול מושך עניות, אלכוהול מושך טיפשות, אלכוהול סותם את הדעת. סלק את הדעת, עושה זפת במח, כמו סמים, בדיוק אותו דבר, סמים באלכוהול אותה מכה. לכן שאישה פונה אליי שבעלה נפל לה טיפה אמרה, את האמת? כאילו זה הכי פשוט. פשוט מסיח דעת, משחרר את התיק, אומר, פשוט ניגש לפתוח תיק ולפרק את החבילה, כאילו לא... פעם פניתי לאבא בשאלה, פנתה אליו גברת אחת שבעלה נפל לזה, ראיתי שאבא חתך מיד בסכין חריף. אמרתי לה, בחבל, אדם טוב, אפשר להציל את הבית. מול אין סיכוי. אמרתי לה, אבא, למה? תראה, אנחנו מכירים אותו, אולי נדבר איתו, אולי ככה, להציל את הבית, יש כאן שמונה ילדים יש בבית. מולי, חבל, עדיף להציל עכשיו את המצב, והיא תתמודד איתם, והם ישארו בני תורה, מה שכל השמונה האלו יהיו חילונים. אם היא תתמודד איתם כגרושה, אולי קשה, אבל הם יכולים להיות בני תורה. הם יישארו איתו, כולם יפרקול. בסוף כולם פרקול. מה אתם מבינים בזה? שיש מקומות שלא עוברים עליהם. ומי שזהיר בזה, מעריך ימי ושנים. לכן אשרי חלקו של מי שזהיר בדברים האלו. לא שמעתם כלום ממני, ראיתם הכל קראתי בתוך בצור ירום של אבא אהוב. ותראו כמה זה יפה להיות מנוי לדבר כזה קטן. תראו, חוברת כזו קטנה, יש בה 30 שיעורים. כל יום שיעור קצר של 3 דקות, 5 דקות אתה קורא, הוא מגייס לך את המוח. באתם היום מפתח של פרנסה, מפתח של עושר, לפני סגולות, לפני קמיות, קודם כל לא לעשות שטויות. ואל תיפלו אף פעם לדיפה המכוערת המראה הזאת. גם אם הייתם שמה, שמעתם מה שמעתם היום, תגידו טוב לשמוע גערת חכם, תגידו ביום אנחנו לא שמה, זהו לא שמה, תלמדו את השולחן שבת שלכם לשמוח וליהנות גם בלי זה, אפשר הרבה, נשארים צלולים, נשארים יושבים, יותר מזה, אם יהיה זיווג ומשהו, אחרי זה יצא ולד טיפש, ולד מטומטם, סתום לגמרי, חסר מזל, חסר ישע, תראה חברה כל הזמן מקיעה אותו, כל הזמן עושה במכנסיים, כל הזמן סובל, כל הזמן הוא נידח, לא קולט כלום, גם קונצרטה לא מועיל לו, גם ריטלין לא מועיל לו, והורים אשמים בזה. למה? ניגש מסתול, לא ניגש, הוא צריך 80 שנה להתמודד עם המסתול הזה, המסתול נהיה חלק ממנו. אז מה קורה? נופלים לבורות נשברים. יש לי איזו אחריות קשה מאוד, לא משתלם לגוע בזה באמא. האדם עצוב, אלו משברים, יש תרופה אחת אני למדתי, תרופה באמת באמת, שבתי ללמוד תורה, לארץ החכם, תחברו אותה טוב, נתק מהעולם, תחבא טלפון, תגיד לי אשתך, אני עכשיו כמה שעות בבית מדרש, אני משתיק את העולם, זהו, לא קרה כלום, אישה עם עותק, הוא רואה שבעלה רציני, היא אש אחריו, היא יריח אחריו, אין דבר כזה אדם שירא שמיים, יגיד לי אשתו משהו, תגיד לו לא, אין מצב, לא מכיר את זה, אם הוא עושה לשם שמיים באמת, אין כמוה בעולם. זהו נגמר. תראה, שעתיים, שלוש תורה, תראה אתה חוזר כמו שמש. זה דרכו של עולם, וזה עולם מתוקן. והגיטה בו ימם בלילה. תראה, פתאום תשבים דברים,
אז מה, אז מותר להחליף חברה. קצת חברים מתחלפים, לא מזיק. אבל מתוך זה, ברכה, שמחה, שפע ונחת, מסכן ארוכות ימים, שנים טובות, מבורכות, צור השמחות, שפע, מסכת הדשמה, אמן כי נרצו.